זה הסיפור הקלאסי. זה קורה הרבה. לפי דעתי, זה הפך להרגל. האמנת שזה מה שתפגשי? לא האמנתי בחלומות הכי גרועים שלי שקיימים דברים כאלה. הרקע הפסטורלי מבעד לחלונות עלול להטעות. מבית המדרש לנשים מגדל עוז על שם סטלה קיי משהו, מגיעים עוד ועוד קולות של נשים אמיצות שלא מוכנות לשתוק יותר. לפני, אחרי, שנה ב', שנה ט"ו, אמנם הן בשלבים אחרים בלימוד, אך הדמיון בין העדויות שתשמעו מדהים ביותר. בחודשים האחרונים הם התייצבו בזו אחר זו מול המצלמה שלנו. חשפו באומץ מה שקורה שם בין השקופטות ומתחת למסכות. ביום שני. בשיעור של הרב זאב, אז הוא דיבר על התבוננות. אז ככה יצאתי, ופתאום, ממש קשה לי לדבר על זה. אפשר שנייה כוס מים? ואז אני רואה בחור ובחורה עומדים ביחד. בהתחלה חשבתי שאני מדמיינת, אבל אז ככה התקרבתי ואני מזהה אותך עם הקפסולה שלי. קודם כל הייתי בשוק מזה שיוצאת. היא לפני, איך היא יכולה? תורה, מה תהיה עליה? אני החלטתי אחרי מחשבה רבה להתראיין בפנים גלויות. כי הגיע הזמן שמישהי תרים את הכפפה ותוריד את המסכה. אז כן, עשיתי חברותה מחוץ למתחם חברותות. מה קרה? כולנו פה שליליות כבר אחרי 5 בדיקות. לחזור לקפסולה שלי אחרי שמישהי שברה אותה. איך אני אמורה לעמוד מול המשפחה שלי? מול עצמי? אל מול קוני? אל מול הרבנית אסתי? קוראים לזה הלכות קורונה. למה מינימום הרמב"ם? למה אני צריכה לשבת בכל שיחה כללית ולהרגיש יותר גרועה ממישהי שמדברת בערב ניגונים? למה אני צריכה להתבייש במה שאני? לאור עדויות אלו ורבות אחרות שהגיעו אלינו, נראה שזה רק עניין של זמן עד שלקורונה בעצמה יהיה מקום בבית המדרש לנשים מגדל עוז על שם סטלה קיי משהו. ולנו לא נותר אלא להתפלל.